שלום, זו אני אורה פולק, מטפלת בפסיכודרמה, מנהלת יוצרות המקום לאימהות מובילה, יוצרת ושמחה. הפעם אני מזמינה אותך לסרטון קצר, אבל מאוד מאוד משמעותי. סרטון שידבר על החלום שלך, על החלום שלי, על החלום של כל אימא בעצם. אז בואי נתקרב אל החלום שלנו. מהו בעצם אותו חלום? מה אנחנו מבקשות? מעט סדר, מעט ארגון, נעימות בבית. שהדברים יהיו במקומם, שהכל יהיה נקי, שכל דבר ידע איפה הוא גר, שכל דבר יחזור למקומו. זה מה שאנחנו רוצות. זה בעצם חלום. חלום להיכנס לתוך מקום שעושה לך הרגשה נעימה, הרגשה טובה שאת שולטת בו, שהכל נמצא במקומו. ולמה זה כל כך רחוק מאיתנו? אני אגיד לך למה. אני אגיד לך למה זה אצלי ככה, ואני שמעתי ככה מכמה אימהות שעשיתי אצלם בירור ושהגיעו אליי עם פניות משלהם, למה זה כל כך רחוק. אני רוצה להגיד לך בסוגריים שהיום אנחנו הולכות להתקרב אל אותו חלום. אז קודם כל נבין למה זה כל כך רחוק מאיתנו. זה כל כך רחוק כי זה מתיש, וזה סיזיפי. זה כל פעם מחדש. לתלות כביסה, להוריד כביסה, לקפל, לפזר, לגהץ, ועוד הפעם, וחוזר חלילה, ועוד הפעם. ברוך השם, כן, זה בגדים של האנשים שאנחנו הכי אוהבים. אז זה בתחום הכביסה. ולסדר. והילדים הוציאו משחקים, וצריך להחזיר משחקים, ולאסוף, ולטטה, ולהרים, ומצאנו עוד חתיכה, ועוד חלק של פאזל, ולאיפה זה הולך, ואני לא יודעת איפה הפאזל ההוא. ושוב, זה ברוך השם דברים בריאים, אבל זה מתיש, ואנחנו רוצות בית שכיף לנו להסתובב בו. והמטבח. סיימת כבר את הערב, הכל כבר מאורגן, שטפת כלים, אספת כוח לארגן את המטבח פיקס. ואז בא ילד אחד גדול, מתבגר וחמוד, והחליט שהוא רוצה לעשות ארוחת ערב מחדש. אז מה, תגידי לו שלא? בכיף, שיעשה. אבל הוא משאיר לך את המטבח כאילו היה פה ג'ונגל. דיברתי איתו על זה, והילדים האחרים יודעים, אבל זה לא עובד. ובעלך, מה ביקשת? שאת הפיג'מה יכניס למיטה ואחר כך יקפל את השמיכה בבוקר. לא הרבה. אבל כל יום בבוקר הפיג'מה נשארת בדיוק איפה שהרגליים יצאו ממנה. וזה בעוד תחומים, וזה מקיף אותנו. ומה אנחנו מבקשות שוב? חלום קטן, מתוק ונעים. נעים לא רק לנו, לכל בני הבית. להיכנס אחרי יום עבודה, לחזור מהמתקנים עם הילדים, אחרי התפילה בשבת, ולהיכנס לבית נעים, מזמין, מסודר ומאורגן. זהו, חלום קטן. תנו לנו אותו. אני רוצה שביחד נתקרב אל החלום הזה. אני עושה כל הזמן צעדים בשביל להתקרב עוד אל החלום שלי. שהבית יהיה כמו שאני רוצה. זה אף פעם לא יהיה בדיוק, אבל קצת להתקרב, זה אפשרי. ואני רוצה לאפשר גם לך, ולכל אימא שנמצאת איתנו פה, ושגם את מכירה, שתוכל לעשות את זה, להתקרב אל החלום שלה, של עצמה. אז איך אנחנו בעצם הולכות לעשות את זה? ביחד, את ואני, וכל האימהות של יוצרות. וברוך השם יש הרבה אימהות, אז נוכל לעשות את זה ובגדול. מה אנחנו הולכות לעשות? אני רוצה שתעצרי עכשיו, לרגע, איפה שאת לא נמצאת, ותגדירי לעצמך, ואחר כך תכתבי את זה ותשלחי אליי, מה בעצם מרחיק אותך מהחלום שלך? מה, במילים אחרות, האתגר שאת מתקשה להתמודד איתו בארגון וסדר בבית שלך? זה יכול להיות בתחום הכביסה, שנערמת בלי סוף. זה יכול להיות בתחום ההובלה של הילדים לכיוון שאת רוצה. שאת מדברת ומדברת ומשהו לא זז שם. זה יכול להיות בפן הזוגי, בינך ובין בעלך. זה יכול להיות בכל תחום שאת מרגישה שמשהו תקוע. את אותו אתגר אני רוצה שתכתבי פה, ממש פה למטה, עכשיו. ואני אאסוף את כל האתגרים, כל הבקשות, כל התהיות של האימהות שיגיעו אליי. אני אכתוב להן את הכיוון שאני חושבת שאפשר להתקדם איתו ולהתקרב עוד קצת. עוד צעד או שניים ואפילו הרבה יותר אל החלום שלך ושלך ושל כל אימא. גם החלום שלי. ולעשות משהו כדי להגיע לאותו בית נעים, מזמין, מסודר, ופשוט מאפשר להיכנס אליו בכיף. אין סיבה שלא תעשי את זה. הרי כולנו רוצות בסוף את אותו הדבר, להתקרב אל אותו חלום. קדימה, זה הזמן שלך. לכתוב עכשיו למטה את אותו האתגר שמרחיק אותך מהחלום. להתראות.